ערב טוב, ערב טוב לכם. פתאום טסה זעקה. פתאום טסה זעקה משום מקום, בצליפה חדה וחריפה, העירה אותנו משינה תרופה, זעמה. תגידו, אתם השתגעתם או מה? על כל זה לוותר? ככה כבר להתייאש בלי להילחם ממש? עזבי, אמרנו לה, תני להיאסף אל תוכנו, לבכות את מתנו, לחכות שיגמר כבר הדבר הזה שאין מילים לתארו. אילמים אנחנו מול כובד צערו, מול הזוועה של חטופינו. אז תני להיות, רק להיות, בלי להבין, בלי לחשוב, עד שתפסיק לכאוב הארץ הנבזזת, הנרמסת, הארץ הנאנסת. לרגע רעדו אורות, לרגע ייללו מנהרות, והעולם היה שחור לבן, והעולם היה פחם וקרח. ובאמצע הלילה קמנו לברוח, אשתי ואני והילד. והזעקה על כתפי מוטלת, והתקווה על כתפי האחרת, מונשמת ומורדמת. כי כמה אפשר כבר, אמרה אשתי בשקט, שהילד לא ישמע, שלא תכה בו האימה. הרי היינו הכי הייטק שבעולם, בסטארט-אפ ניישן היינו, וכעת מסתבר שהיה בנו מום, שבעצם היינו רק להקת החימום של ההוא בכיכר שצעק סרק סרק. תראה, לחשה אשתי, תראה, הנה ככה זה קורה, ככה זה נראה כשזה ממש ממש קורה. ראינו שיירות ארוכות דוממות, זורמות מן ההרים אל העמקים ונבלעות באוניות שנבלעות בימים. שנייה. כאילו ביום אחד של זוועה נעשתה הארץ הזאת תובענית מדי, מעל לאמצעים שלנו, אמרה אשתי בתימהון. לא, לא, לגלג בחור חולף על קורקינט עם אקדח באבנט. לא, לא, אלא שביום אחד של אימה דעכה בכם, אתם, אולי עבדה לכם, אולי מעולם לא הייתה לכם התשוקה לארץ משלכם. וזה לא שאנחנו בורחים, אמרתי לאשתי, אנחנו רק משנים מצב צבירה, רק עושים רילוקיישן פנימה. פתאום דיבר הילד, יאללה קומו הורים מהאפר, הפחד והייאוש עושים לכם בית ספר. כך דיבר בננו, ומול עינינו הלך והתבגר והתעצם. הציג תמונות שלו מאלבום שלא הכרנו, של ילדות מדממת, ילדות מלחמה, הריסה הרוסה. פה ושם גם תמונות של ילדות עצימה. כי אם לא נקום מהאפר כעת, לא נקום כבר לעולם, או שנקום כל כך שונים, אמרה אשתי, כל כך זרים ונוראים, כל כך קשים ומרים ושונאים, עד שלא נהיה שוב לעולם הדור הלא נכון. עכשיו זה רגע האחרון, נהם הבן, וגם אם זה נשמע כמו קלישאה, כלומר כלי לשעה, הרי ממש כעת הכללים נכתבים. אנשים שנעזבו עוזבים, אנשים שננטשו נוטשים. דבר אליי אבי, תנשים. אני הולך ומזדקן אבי, אני על הקרשים. עייפה נפשי לסבבים, עייפה, תן לי תקווה, תן לי סיבה. אתה שותק אבי, אומר זאת במקומך. עכשיו הזמן להילחם, אנשים, נשים. עכשיו הזמן לצאת לרחובות ולכבישים, ויש למען מי להילחם ויש על מה, כי מתנה כזאת מהחיים עכשיו הזמן להילחם, אנשים, נשים. עכשיו הזמן לצאת לרחובות ולכבישים, ויש למען מי להילחם ויש על מה, כי מתנה כזאת מהחיים
לא נקבל שוב לעולם ולא תצמח לנו שוב מדינה מתוך המדנים, ויש למען מי להילחם. הכל כעת תלוי בכם. עכשיו הזמן לקום, לחיות, להיות לעם או לא להיות, להיות אדם או לא להיות, ויש למען מי ויש למען מה, והכל תלוי על בלימה. תודה רבה. תודה רבה.